אוקיי, אז מה קורה כאן? היום אנחנו בסרטון חדש, אני רוצה להראות לכם משהו. רגע, לא זה ברובלוקס. אם אתם נגיד עכשיו משחקים ב-99 בים, אז אתם יכולים ללכות פה ולעשות שרת פרטי בחינם. אני כרגע לא יכול כי פה פתחתי שרת פרטי. אני שנייה מחקתי אותו. אתם רואים? חינם. אבל איך שקראו לו? נועם קראו לו? צריך לי את השרת פרטי. אני עצרתי אותו, אם לא, זה לא יהיה עושה לכם. ויאללה.